היי שלום לכולם, אני אופק, והיום אני אעשה לכם פרק על מיינקראפט עם המוד Tale of Kingdoms ועם עוד מוד שאני לא זוכר איך קוראים לו, עם חיות שאתם רואים מהעולם האמיתי, כמו פיל, כמו, לא יודע, כל מיני חיות. טוב, אני עם הטקסטורה דיסקו, אני הורדתי את המוד דרך פיפיקס. הנה אתם רואים, יש פה נגיד צו, יש פה באמת צו, זה מאוד נחמד, זה מאוד מאוד נחמד כזה, כיף, ממש מדגים. יש מצבות, נראה לי שזה הבנק שלי, מעניין מה זה. כן, זה הבנק. אני אקח פרחים, אפשר להשיג מזה המון כסף נראה לי. אני רוצה להשיג גולד, כמו שאתם רואים למעלה, גולד קוינס. בואו נראה, אני צריך ללכת בשביל לקבל כסף. ממש פה דגים וכאלה. בואו נראה. מקבלים על זה סתם 40, כל אחד אז מקבלים 1, 10. זה אדום שווה המון, אז אני אשיג המון אדומים, זה סתם. זה בסדר, אני אשרוף את כל אלה. הנה, יש אפשר לשרוף, כמו זה רעש הזה, איזה אופנוע. טוב, זה הכיף. נראה מה עושים אצלך. אצלך קונים, אני לא אבזבז לכם כסף. טוב, אני אעשה גם קצת פרחים שיהיה לי המון כסף, ונראה מה עוד יש כאן שצריך לעשות. זה מה יש פה? טוב, אני לא יודע אם יש פה פרחים. אוקיי, הנה רואים, יש כאן ציפור גם, יש כאן המון חיות. אפשר להגדיר המון, יש לי כבר 210, זה בינתיים מספיק, אפילו זה מאוד מספיק. אני אכנס לממלכה עצמה ונראה מה זה. זה איש שאתם נגיד יכולים לישון פה, ונגיד עכשיו יום, אני רוצה לילה. נגיד פה wake up, קצת ישנתי, אני אעשה ככה. נו, מה אתה בורח? נגיד ככה, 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 wake up. עכשיו כבר לא, נראה שהייתי צריך לחוץ על השני, סליחה, אין לי מושג. נעשה, כן, כמו שאתם רואים עכשיו לילה. אם אני רוצה בוקר אז אני לוחץ על הראשון, נעשה wake up. כן, זה עובד ככה. אני מסמך את זה, טוב, לא משנה. כן, הם בנו שהעמוד הזה די יפה, נחמד, כיפי. בואו נראה איך זה ממשיך. אני אוהב לקרוא לטבח שם ארליך, לא אני, כי הוא חבר שלי, קורא לו ארליך. מי שראה צ'רלי וחצי אולי הוא יבין. הנה, גם פה יש אחד כזה שאתם יכולים לתת ואתם מקבלים כסף. כאן זה סתם טבע.
נבדוק מה עוד יש כאן. נחפש. הנה, יש לי מדרגות לאנשהו. אפשר לרדת, לעלות, זה מקום מאוד גדול. נראה לי שפה זה חדר, יש פה חדר שינה. פה זה ספרייה. בואו נראה מה יש פה עוד. נראה עוד מה יש במפה, ובא אליי חבר. דבר אפי. הלו. אוקיי, שומע? פה זה סתם. נעלה. נראה מה יש פה, סתם. זה סתם. נראה אבל לאן זה מוביל. כן, זה מוביל לבית המוזר הזה שנמצא שם. בוא נראה מה יש פה. אוקיי, אין פה כלום, זה סתם מגדל. ואיכשהו צריך לעלות לשם. הנה יש פה סולם. טוב, אין פה גם כלום, סתם מגדל. אבל אחלה תצפית. ראיתי שם משהו מסורת. אוקיי. אפי עכשיו ישחק. יש פה איפשהו איזה, כמו מקום כזה נשרף של כמו סטנים כאלה. אני לא כל כך מבין במוד הזה. פאק. שמתי מוד שיש פה כל מיני חיות מוזרות. לטעה, יש פה גיימוד? שמת... לא, לא האקר, לא אוהב את זה. מה קשור האקר? לא, לא בעצם גיימוד. באמצע... לא! אחרי זה תחזיר את החיטה. טוב, עוד קיבלנו משהו. טוב, נו שיהיה. קרה כלום. אולי בפרק הבא נשחק ב-IV. תשיג פרחים אדומים. תשיג פרחים אדומים. מה תעשה איתם כבר? אני אשיג כסף. וואלה. פרחים אדומים מביאים 40 גולד. אבל זה לא כזה הרבה. כן, אני רואה. אתה יכול גם להפוך אותו על הזה. מגניב. לאן אתה הולך? אין לי מושג. אז מה, יצאת מהממלכה? הבנתי שהמטרה זה בסוף להיות הקינג של הממלכה. כאן. תנין. הוא יכול לקחת אותך ולא לשחרר אותך. חצה מוכה שמונה? לא, לא. תמות. יופי. טוב, זה הכל, תמשיכו לראות ויאללה ביי.